אמא, זה לא באמת. איך, איזה יפה. היי, היום אני אשיר את הנעליים. מה? סליים, אחד, עכשיו, סליים שהכינו. טוב, טוב, טוב. אוקיי. בזהירות על האוזן. אמא, אני סתמתי שתי פעמים מרקל. לא, אמרתי שמפו פעמיים. למה? אוקיי,
אני הייתי עם הסליים הזה, שנייה. זה דלי, זה לא כזה, זה לא זה, אני אחזור לירוק שהיינו בו.